שלום וברוכים הבאים להדרכה על שאלות מעורבות לפייסבוק. עכשיו שימו לב, לפני שאני מתחיל את ההדרכה הזאת, אם עוד לא ראיתם, צפיתם בהדרכה על הסוכן של בונה פרופיל אבטר ועוד לא בניתם לכם פרופיל, תעצרו כאן את ההקלטה, את המעורבות בסרטון הזה, תלכו לשם, תבנו פעם אחת ויחידה, את הפרופיל שלכם, של האבטר שלכם, של קהל היעד שלכם, למי אתם רוצים לפנות, ואז תחזרו לפה, כי אנחנו הולכים לעבוד כאן על כלי שיווקי מאוד מאוד טוב, בטח לעסקים קטנים, שבעצם נקרא שאלות מעורבות. היום יש קבוצות פייסבוק, בטח אם הקהל שלכם הוא קהל, בוא נגיד, של בני 30 ומעלה, בטח עם יותר של 40-50, שבעצם הקבוצות פייסבוק זה פשוט מכרה זהב שהרבה מאוד אנשים לא מנצלים. חושבים שרק טיק טוק ואינסטגרם, אבל בפייסבוק יש לכם המון אנשים, המון עסקאות יכולות להיסגר שם, ובעצם אחת הדרכים הטובות, היעילות והמדויקות ביותר זה פשוט להעלות שאלות, במקום רק להעלות פוסטים בקבוצות, פשוט להעלות שאלות. השאלות האלה זה שאלות שגוררות מעורבות, כי הן שאלות דרך כלל חדות, הן שאלות שנוגעות מאוד, כואבות מאוד, לפעמים פרובוקטיביות, זה כבר תלוי בכם. ובעצם אתם מניעים לפעולה, ואז אנשים כותבים, משתפים, עונים, אתם עונים להם, ומה שזה גורם, א', הרבה אנשים מכירים את השם שלכם, זה גורם גם להרבה אנשים להיכנס לפרופיל שלכם, בהנחה שהשאלות שלכם מדויקות, ושוב, אני אגיד משהו שהוא לא מוכח מדעית, כן? אבל אני יכול להגיד את זה מניסיון עליי וגם על הרבה אחרים, ברגע שהתחלתי לעשות את זה, והשאלות האלה גררו הרבה מאוד תגובות, כביכול האלגוריתם זיהה את זה, והמעורבות גם בפוסטים אחרים גדלה. האם אני יכול להוכיח את מה שאמרתי עכשיו? התשובה היא לא, יכול להיות גם שזה לא נכון. אני אומר את זה מניסיון אישי שלי ושל אחרים, ובכל אופן זה חד משמעית מביא טראפיק, זה מביא תנועה, אנשים מכירים, אנשים פונים, ולכן שווה מאוד לעשות את זה, מה גם שזה כלום עבודה. שימו לב איך עושים את זה. אני לוחץ, אני רוצה לשאול שאלה מעורבות מדויקת, ואז הוא שואל כמה פרטים, על איזה סוג קבוצה מדובר, ומה העסק. אז כרגע אני ארשום קבוצת נשים, ואני אכתוב פה, אני אוסיף דוח שלם, שזה הדוח של הפרופיל אבטר, שאגב, אתם תראו את אותו דוח בדיוק מופיע בכמה וכמה סרטונים על סוכנים, שבעצם צריך דוח כזה, שזה מאמן את כושר אנשים אחרי לידה. כמו שאמרתי בסרטונים אחרים, גם כאן זה דוח פיקטיבי שהבינה המלאכותית עשתה לי, כמובן, ו100%, אם עכשיו היה בעצם, כאילו הייתי יושב, נגיד שאני לא מאמן כושר, ובטח לא אנשים אחרי לידה, אבל אם עכשיו הייתה יושבת פה מאמנת כושר אנשים אחרי לידה, ועונה את זה בצורה מדויקת, זה כמובן היה יותר מדויק, אבל עדיין זה מדהים, ובואו תראו איך זה עובד. אני בעצם לוחץ על זה, אוקיי? עכשיו אגב, שימו לב שמשהו אחד שלא כתבתי פה, איזה סגנון שאלות אתה מעדיף, אוקיי? אז הוא ייתן לי פה כל מיני עכשיו, כל מיני שאלות. שימו לב, מה הדבר הכי מפתיע שגילית על עצמך מאז שהפכת לאמא, אוקיי? עכשיו, זו שאלה שתניע הרבה מאוד אנשים, הרבה מאוד נשים יבואו ויענו, וזה יגרום להם להיחשף, אוקיי? ומתחילות איתך אינטראקציה, את גורמת לנשים, שוב, גם לאנשים בהנחה שאנחנו פונים לגברים, או פונים גם וגם, כרגע זה פשוט הדוגמה. אוקיי, הנה שאלה פרובוקטיבית, אוקיי, שאלה מה הטיפ הכי גרוע שקיבלת, אוקיי, וזה יכול לייצר צחוקים ויכול לייצר מעורבות. שימו לב איזה דבר מדהים זה, כמובן שאתם יכולים לבקש עוד ועוד ועוד ועוד, הוא ייתן לכם פה אין סוף, לא כל שאלה שהוא מביא חייבים להשתמש בה, אפשר לפעמים לדייק אותה, לפעמים אפשר לא להשתמש בה בכלל, אפשר לקחת אחרות, יש לו אין סוף רעיונות, אבל שימו לב שאם אתם תיכנסו לקבוצות הנכונות שקהל היעד שלכם נמצא, וזה לא משנה אם אתם עכשיו פונים לעסקים קטנים, זה לא משנה אם אתם פונים לאנשים שמחפשי עבודה, זה לא משנה אם אתם פונים לחנויות, זה לא משנה אם עכשיו אתם פונים לנשים אחרי לידה, כאילו תנסו להבין מי הקהל שלכם, ובאיזה קבוצות הוא נמצא בפייסבוק, אוקיי? ובטח קבוצות גדולות, ופשוט תשאלו שאלה. אתם לא מפרסמים פה שום דבר, את הפרסום תעשו אצלכם בפרופיל האישי, כי אם תעשו פרסום ברוב מוחלט של הקבוצות יחסמו אתכם, אבל בעצם זה שאתם שואלים שאלה, אנשים מתחילים לענות, זה גורר מעורבות, אגב זה גם אינטרס של אותם קבוצות, ולכן הם גם יאשרו לכם את זה, ומה שזה יקרה, פשוט אתם תגיעו לחשיפה הרבה יותר גדולה. אם אתם יוצרים אז יכולים לשים לכם עוקב, יציעו לכם חברות, יתחילו לשים לב לפוסטים שלכם במקומות אחרים, לפוסטים של תוכן שלכם, כי אתם מתחילים להיות מעניינים או מעניינות. זה כלי מאוד מאוד עוצמתי, נכון הוא פשוט, נכון הוא קל, נכון הוא קצר מאוד, אבל אל תזלזלו בעוצמה שלו, כמובן, וחשוב לי להדגיש שעושים אותו בהתמדה, ולפעמים כן, לפעמים זה לא יעבוד, לפעמים לא יהיה הרבה תשובות, אבל לא מעט פעמים יהיו המון תשובות, אוקיי, וכשזה קורה, זה עוצמתי. זה עוצמתי, וזה מביא הרבה מאוד תנועה, תשתמשו בדבר המדהים הזה. והיופי של הסוכן הזה, קודם כל פעם לחשוב, איזה שאלה עכשיו אני אגיד שהיא תיגע להם ברגש. איזה שאלה עכשיו היא באמת תעורר להם אולי קצת עצבים ותגרום להם לענות. אוקיי, במקום לשבת לחשוב, יש לכם מי שיעשה את זה. יש לכם את הדוח שהכנתם פעם אחת, אתם כותבים את הקבוצה, כותבים את הדוח, כותבים איזה סגנון אתם רוצים, ואם לא, הוא יביא לכם את כולם,
ומקבלים את זה, העתק, הדבק לפייסבוק, זהו, זה סיפור, אני פה מדריך ומסביר, לקח לי עכשיו בדיוק 5 דקות, אוקיי? בלי זה, סיפור של דקה, דקה וחצי, ויש לכם פה כלי מדהים שאתם פשוט קחו, תשתמשו בו פעמיים, 3 בשבוע, 4 פעמים בשבוע, זהו, וזה יביא לכם תוצאות מדהימות. כמובן, כל שאלה, בקשה, למטה בשאלות ותשובות.